תסביר מה אתה הולך לעשות. עכשיו אני הולך להריץ את זה לאינסופית על המחשב, תתקע אותי. נכון. too much information. מי שעוזר לי והוא מסיים מתייעלות לאתר, אני רוצה לו 100 שקל. עמית, זה כזה טוב. רואים טוב כל? ופה כתובה תוכנית, יפית, פשוטה. עכשיו אני כותב. תצלם את המחשב. אני מוכן לשלם כסף, לא, תשאירו. להפוך למסך מלא. והנה יש לכם מחשב תקוע. כן! זה יהיה רקע, יופי, מה יעזור? אבל זה רקע בין שלנו. הנה, הופה! תראה את הסרט? תעלה אותו ליוטיוב.